תודה רבה להשם יתברך, השתבח שמו לעד שהביא אותנו לשיעור, תודה להשם, יהי רצון, שהשם ייתן לנו דיבורים טובים, יחזק אותנו, יקרב אותנו, יהיו כל הדברים לרפואת ובריאות שלמה לרב שלום בן ימנה, שהקדוש ברוך הוא ישלחנו לו רפואה שלמה, רמח איבריו ושסה בלב, בכל האיברים. יחזירו לו את הדיבור בשלמות לאלתר ובעזרת השם שיהיה להצלחת כל החיילים שהקדוש ברוך הוא ישמור אותם ויחזיר אותם לביתם בריאים ושלמים בגוף, בנפש כל החטופים, השם יחזיר אותם לביתם בריאים ושלמים בריאות הגוף, בריאות הנפש וכל הפצועים, השם ישלח להם רפואה שלמה ברוך שהקב"ה להביא לנו את הגואל ברחמים, ברחמים, ותחזינה עינינו ושוביכה לציון ברחמים. אמן יהי רצון. נגיד, זייתא דשמיא, איזה רעיון אחד מעניינים של החמץ. אנחנו עכשיו בפסח, אז נגיד איזה כמה דיבורים על זה. מה זה החמץ? מה מרמז החמץ? אז יש שאלה גדולה ששואל הרדווז, אחד מגדולי הפוסקים, שואל שאלה גדולה. אומר, ידוע בהלכה שכל האיסורים שהתורה אסרה, נגיד התורה אסרה בשר וחלב, התורה אסרה לאכול בשר וחלב. מה הדין אם נפלה טיפת חלב לתוך סיר גדול של בשר? מלא מרק, בשר מלא. מה כתוב? כתוב בהלכה שזה אם יש שישים, פי שישים בבשר, יש שישים כנגד אותה טיפת חלב שנפלה, זהו האיסור בטל. מותר לאכול את הקדרת בשר הזאת. וככה בכל האיסורים. איסור דם, אסור לאכול דם. אם דם נפל לתוך דבר מותר, אם יש 60 כנגד אותה טיפת דם שנפלה, הכל מותר. האיסור בטל, מותר. זה בכל האיסורים, אפילו איסורים חמורים. <coughs> בשישים זה בטל. אבל בחמץ, הדין שונה. אם נפל בפסח נפל פירור של חמץ, נפל לתוך קדרה גדולה של דבר מותר, של אורז, של... כל דבר מותר. אפילו באלף לא בטיל. אפילו יש אלף בקדרה פי אותו פירור חמץ, לא מתבטל. כל הקדרה אסורה, ושכתוב באלף זה לאו דווקא אלף, זה בלי סוף, אין שיעור. אלפיים, שלושת אלפים, זה לא משנה. כמה כבר כמות שתהיה, אם נפל פירור אחד של חמץ, אסר את הכל. שואל הרדווז למה? מה השתנה איסור חמץ? מכל שאר האיסורים שבתורה. הם בטלים בשישים והוא לא בטל. עונה הרדווז, דבר נפלא נפלא ביותר. אומר הרדווז, ידוע, שרבותינו אומרים שהחמץ משול ליצר הרע. המצע משולה ליצר הטוב, והחמץ משול ליצר הרע. אז אומר הרדווז, תדע לך, מה שאמרו רבותינו פה, זה לא רק דרש, זה הפשט. זה הפשט האמיתי. החמץ הוא באמת יצר הרע. ולכן יצר הרע אפילו באלף לא בטיל. מה הכוונה? אסור לתת ליצר הרע שייכנס לתוכנו אפילו טיפה. בן אדם אומר, אני צדיק, אני עשיתי מצוות. נגיד, התפללתי היום, ברוך השם, זכיתי להניח תפילין, להתעטף בציצית, זכיתי להתפלל שלוש תפילות ביום, אז לא נורא, לא אם אני אכשל חס ושלום בעבירה הזאתי, או, או שאני אכשל פה, פה אני חס ושלום לא אשמור על העיניים, וכדומה. יצר הרע אפילו באלף לא... לא בטיל, חמץ. אפילו בן אדם הוא צדיק. צדיק גדול, הוא עשה הרבה מצוות. הוא אומר לעצמו, עזוב, בוא, זה מותר. בזה אני לא כל כך, בזה מותר לי קשה, לא נורא, אני תראה כמה מצוות עשיתי. אסור לתת ליצר הרע שום דריסת רגל. באופן מותר, שבן אדם אומר לעצמו, זה מותר, לא נורא. זה אסור שיהיה. אומר הרב שטיינמן, עליו השלום אומר, אתה נותן ליצר לי הרע פיסת רגל, אתה נותן לו, אתה מתיר לעצמך איזה דבר שהוא אסור, אפילו הדבר הכי קטן, אתה נותן לו דריסת רגל, הוא מההתחלה רק מכניס, מכניס את הרגל שלו הקטנה, אבל אחרי זה הוא יפתח את הדלת והוא ייכנס, הוא יהיה, הוא יהיה תושב! הוא ישתלט על הכל! לפתח חטאת רובץ! אומר החידה הקדוש, אומר מה זה לפתח חטאת רובץ? אומר, תדע לך, היצר הרע, החטאת, היצר הרע שהוא גורם לאדם להחטיא אותו, תדע לך, אתה יודע, הוא רובץ, למה הוא מחכה? לפתח, לפתח! הוא מחכה שתיתן לו את הפתח הקטן! תן לו, תגיד לעצמך, עזוב, זה מותר, זה, זה אני לא יכול, זה נלחמתי. נלחמתי כמה פעמים, ראיתי שאני נופל, לא מצליח, עזוב, זה אני לא עובד על זה, זה מותר. לא, לא, חס ושלום, לפתח אתה תרובץ, לזה הוא מחכה, לפתח הקטן. ואז משם הוא ייכנס וייכנס. עכשיו, מה, מה הסמל שלומדים מהחמץ ליצר הרע? מה ההבדל בין החמץ למצה? מה ההבדל? ההבדל, מצה, לא נותנים לה לטפוח. כל הזמן מתעסקים בה, מתעסקים, לשים. לא נותנים לטפוח, אבל החמץ, ההבדל היחיד זה שלחמץ נותנים לטפוח. החמץ טופח, וזה הסמל היצר הרע, היצר הרע, עיקר היצר הרע זה שהוא מטפיח את הבן אדם. העץ הערה מכניס בבן אדם גאווה! תכף נראה ברבי נתן, כותב שורש כל המידות הרעות זה הגאווה! אדם מכניס בעץ הערה מחשבות! <coughs> אני, אני כישרוני, אני חכם! אני כזה וכזה, מגיע לי! ואז הגאווה הזאתי, מכניס בו גאווה, ואז הוא מביא אותו לחטאים! שורש כל הצרות! שורש כל הצרות והיגונות! נקרא פה לשון, בסייעתא דשמיא, שהשם זיכה אותי לראות ברבי נתן. הלכות עורלה, הלכה ה' או ט"ז. כותב רבי נתן, דבר ראשון, אומר, תדע לך, הוא מסמיך את זה על הפסוק, הוא אשוורוש המולך מהודו ועד כוש. אומר רבי נתן שהאחשוורוש זה סמל לגאווה. הוא מסביר פה למה. ואז הוא כותב, המולך מהודו ועד כוש, שמדעת הגאות הרעה מתלבש בכל אדם, מגדול ועד קטן. לא רק לגדולים יש גאווה, לא רק שמי שיש לו הצלחות, כישרונות וכולי וכולי, רק לו לא. אומר רבי נתן, מגדול ועד קטן, כנראה בחוש שאפילו הקטנים והנבזים יש להם גאות. וזהו המולך, המולך, אחשברו, שזה סמל הגאווה, אתה יודע על מי הוא מולך? הוא מולך מהודו ועד כוש. אומר רבי נתן, הודו זה בחינת הגדולים והחשובים, בחינת הוד והדר ותפארת. הודו זה בן אדם הדור, מכובד, גדול. וכוש זה בחינת הנבזים והמכוערים במעשיהם. כמו כוש, שהוא שחור, כושי, שהוא שחור בתכלית השחרות. אז אומר לך, תדע לך, גאווה נמצא גם בן אדם נבזה, גם לו לא יש גאווה. ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו. היינו שמלכות אחשורוש בחינת ראשית וגאות, הוא מולך ומתלבש מגדול ועד קטן במפוארים והנבזים. בכולם. עכשיו תקשיבו רבותיי, אומר לנו רבי נתן, ומשם באים כל הצרות והיגונות והמכאובים שלהם, השם ירחם. אומר למה בן אדם, מאיפה בא לו כל הצרות והיגונות והמכאובים? מאיפה בא? מהגאות. אומר כי כל הצרות והיגונות הם על ידי הגאות. שמה? שכל אחד רוצה להתנסות. להתנסות. ולהנהיג ביתו למעלה ממדרגתו בדרך עושר וכבוד. כאילו כל העולם שלהם הוא כאילו יחיו לנצח. איי איי איי. בן אדם כל הזמן רואה, רוצה שיהיה לו את הבית הכי מפואר והמיטה הכי טובה. והמזרון הכי טוב, הוא רוצה שיהיה כמו של ההוא ושל ההוא. ככה כותב רבי נתן, זה הכל בא מגאווה, אדם מרגיש, אני פה, אחיה לנצח. אז הוא רוצה שיהיה לו את הבית הכי טוב והמכונית הכי טובה, וכל דבר קטן שלא מסתדר לו. אז הוא כבר מתעצבן. כל דבר שלא הולך לו, הוא נכנס או לכעס, וכועס על כל העולם, או נכנס לעצבות. למה? זה מהגאווה, שאדם מרגיש פה, הוא פה מגיע לו, והוא, איך כתוב במדרש? כתוב במדרש, הרב שלום מביא את זה בנפלאות התודה. אדם שנולד, תינוק שבא לעולם, בא עם ידיים קמוצות, סגורות. למה? כי הוא בא לעולם, הוא אומר, כל העולם בידי ואני כובשו. בן אדם יש לו את היצר הזה, לכבוש את כל העולם, הוא רוצה את הכל! הכל הוא רוצה שיהיה שלו! אבל באמת, באמת, כשאדם נפטר מהעולם, כתוב שם במדרש, נפטר עם ידיים פתוחות, מה הוא אומר? אה, <אח> לא לקח מהעולם כלום. כלום בן אדם לא לוקח! זה מה שממשיך פה רבי נתן. אומר, כי באמת לאמיתו ימי חיינו הבל! וכל שכן ימינו כצל עובר! כי באמת אין שום זמן כלל. וצריך האדם לדע שאין לו בעולמו, כי אם אותו היום ואותו השעה לבד, שנמשך לו ממקום שנמשך כדי שיוכל לקנות לו חיי נצח בזה היום והשעה. איי, איי, איי. איזה דיבורים! אומר אדם צריך תמיד לחיות את הרגע הזה! הרגע הזה שהשם נותן לו! אומר בכלל אין זמן, הזמן נמשך רק מבחינת למעלה מהזמן בשביל הבחירה! כל הרגעים שאדם מקבל בחיים זה בשביל הבחירה, מה הוא יעשה ברגע הזה? כי בעוד רגע יפרח היום והשעה. ומה יתרון לו בכל עמלו שיעמול לרוח? אדם הולך, בונה, נלחם על דברים. הוא פה המילה, הוא יגיד את המילה האחרונה בבית, הוא יגיד את המילה האחרונה לאשתו, הוא יגיד את המילה האחרונה לילדים. נלחם ונלחם, וכל היום... והכל... בשביל מה? מה נשאר לבן אדם מכל זה? מה נשאר? איך אומרת המשנה? שהעולם הזה דומה לפרוזדור בפני העולם הבא. עדכן עצמך בפרוזדור כדי שתיכנס לטרקלין. איי, איי, שמעתי פעם מהרב יוספי שליטא אמר, תנסה לצייר את זה, לצייר את זה. אומר, העולם הזה דומה לפרוזדור. מה זה פרוזדור? אדם רוצה לעבור מהמטבח לסלון, אז יש לו פרוזדור, מעבר. מישהו פעם ראה מה יש בפרוזדור? מה אדם שם בפרוזדור? אדם שם איזה מנורה קטנה שיהיה לו אור שיוכל לעבור. ראית מישהו פעם שם ספה בפרוזדור? מישהו שם איזה תמונות נוף, משהו... הוא שם בפרוזדור, מישהו משקיע בפרוזדור? מה הוא יגיד לך? תשמע, זה כול, זה מעבר! זה סך הכל מעבר מהמטבח לסלון! מה, אני מי ישים פה ספה? מישהו יושן בפרוזדור? אומר אותו דבר! העולם הזה דומה לפרוזדור! נשמה טובה, העולם הזה, זה מעבר כולה, זה מעבר! מה לנו להשקיע בפרוזדור? גם משקיע פה, שיהיה לי שפה הכי טובה, ויהיה לי בית הכי טוב! זה פרוזדור, צדיק שלי זה פרוזדור, זה כולה מעבר! חיי נצח זה למעלה! אומר, ועל כן עיקר הקדושה היא בבחינת היום אם בקולו תשמעו. כמו שכתב אדמור ז"ל רבנו בתורה רע"ב, שמה רבנו כותב שמה שאדם צריך להסתכל רק על הרגע, רק על הרגע בעבודת השם. מה השם רוצה ממני הרגע? וככה אדם חי, זה, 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 זה הענווה, כך כותב רבי נתן. ובאמת כל המעשה הזאת, מה שהוא מביא פה, שעושה כל אדם שנמשך אחר גאות וכבוד של זה העולם, הכל הבל ורות רוח, עמל וכעס ומכאובות. אדם כל הזמן רודף מה יהיה ומה יהיה ובונה. אומר אבל עיקר השמחה היא בבחינת והיה ביום שכל תקוותו ושמחתו וחיותו הוא רק ביום אחד שעוסק בו בעבודת השם ועוסק לקשר את היום לאותו רגע שזה היום מתקיים לנצח ושם עיקר החיות והשמחה איי, איי, כמה כיף, כמה כיף שבן אדם חי רק את הרגע. לא חושב לא על העבר ולא על מחר. חושב רק על הרגע, איך אני עושה רצון השם הרגע. זה הענווה. אדם אומר לעצמו, מי, אני יודע מה יהיה מחר. <laughs> מה, יהיה רק טוב. רק טוב יהיה. השם עשה איתי ועושה איתי ויעשה איתי רק טוב, תן לבורא עולם לנהל את העולם. יצרה מכניס לבן אדם גאווה, כל העולם עומד עליו. הוא מנהל והוא הבוס פה, והוא, והוא מחליט והוא קובע והוא... מזה כותב רבי נתן, משם באים כל הצרות והיגונות והמכאובים. בן אדם כל היום נכנס לדאגות, מה יהיה? מה יהיה מחר? מה יהיה? מה מה, מה יהיה? יהיה רק טוב, נשמה, תן לבורא עולם. תן לו, אל תיכנס לנעליים של בורא עולם. תן לו לנהל את העולם, ישתבח שמו לעד, אשליך על השם, יאהבך, והוא יחלקלך! זה הענווה, זה המסר, זה המסר שהשם רוצה להעביר לנו בפסח. לא ייראה לך חמץ, כלום שלא ייראה חמץ! לא ייראה בבית! להוציא את הכל, שום פירורים, שום כלום. פירור אחד נפל, הכל אסור אפילו באלף, לא בטיל. למה? כי החמץ הזה, הקדוש ברוך הוא רוצה שנבער את הגאווה מכל וכל. הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לנו חיים יפים. רבי נתן כותב, מזה באים כל הצרות. הקדוש ברוך הוא השתבח שמה הוא טוב הוא מטיב, הוא רוצה שיהיה לנו טוב בחיים אז הוא רוצה שלא יהיה לנו גאווה כשאנחנו עושים שריפת חמץ לכוון לשרוף את כל הגאווה, את כל, ה... את כל המחשבה אני ואני, ואני פועל ואני עושה מה זה ענווה? מה זה ענווה? ענווה זה לא שאדם ירגיש, אה, אני דפוק, אני זה. לא, זה לא ענווה. ענווה זה שאדם ידע שכל מה שיש לי, הכל זה מבורא עולם. אדם ישייך את זה לבורא עולם. השם נותן לי לדבר. השם נותן לי לנשום! השם מחיה אותי! השם נותן לי להזיז את היד, להזיז את הרגל! כל זה השם! כל פעולה שאני עושה זה השם! זה הענווה, להרגיש שהכל, הכל, הכל זה השם! רבי מנחם מנדל מרימינוב אומר, כתוב שאדם עולה למעלה, שואלים אותו, נסעת ונתת באמונה? אומר רבי מנחם מנדל מרימינוב, אומר, אתה יודע מה הכוונה? שואלים את הבן אדם, תגיד, עשית עסק? מאמונה? נסעת ונתת באמונה? עשית כל היום עסק מאמונה? כל היום חשבת על השם יתברך? חשבת על השם יתברך? לא הסחת דעת מהשם? חשבת אני מזיז יד, אני מזיז רגל וכולי, הכל זה בורא עולם? כל ש... מי שנפגש איתי ברחוב זה הכל בורא עולם? זה האמונה, האמונה הזאת זה הענווה, זה הענווה וזה החיים היפים! זה חיים יפים! חיים מתוקים! השם מזכה אותנו, אמן, בעזרת השם, שנזכה בכל הניקיונות של פסח, בכל השרפת חמץ, לחשוב מה זה החמץ הזה? החמץ הזה זה הגאווה, לשרוף את כל הגאווה. לחשוב תמיד להפוך את האני לעין. אין אני, יש עין. הכל זה בורא עולם. הכל זה אבא שלי, מטיב איתי רגע רגע. השם מזכה אותנו, אמן.